שלום חברים, אני רוצה לשתף אתכם בסיטואציה שקרתה לי לפני כמה חודשים. איבדתי את חוש הטעם והריח. מי שמבין ויודע ומרגיש את זה, הוא מבין איזה סיטואציה קשה זאת. זה לא נעים שאתה אוכל דברים שאין להם טעם ולא יכול להריח מה שאתה אוהב. זה פשוט להרגיש פגום. חיפשתי פתרונות די הרבה זמן. לא מצאתי לזה פתרון. מה שלא ניסיתי פשוט לא עבד. ראיתי באחד הפרסומים שיוסף אלבז מטפל בבעיה הזאת ויש לזה מענה. החלטתי מהסקרנות שלי ללכת לנסות, ובאמת עשיתי טיפול 2 וזה פשוט מדהים. הריח והטעם חזרו בגדול. אז פשוט חברים, למה לכם לסבול? אם אתם מרגישים בסיטואציה הזאת ויש לזה פתרון, לכו, תעשו לעצמכם טוב, וזה פשוט עובד, באמת. אני הכי שמחה שבעולם. אני חושבת שיוסף אלבז יכול לעזור להרבה אנשים שסובלים מזה, ובאמת, הוא שליח טוב. אז שיהיה לכולם בהצלחה ואחלה יום.